אז חבר'ה, פתחתי ערוץ וואטסאפ של סטילו ברנרד בפורטנייט. אני שם קישור כאן בצד ימין למעלה. אז חבר'ה, לפני שאני אעשה לכם את הקישור לוואטסאפ, אני רוצה שתירשמו לערוץ תוך 3 שניות. 3, 2, 1. אם הצלחתם, תכתבו בתגובות. ותנחשו את הברנרד שמופיע עכשיו על מסך ותכתבו אותו גם בתגובות. ומי ינחש, אז אני יצמיד את התגובה שלו. אשמח שתצרקו את הברקוד ותעקבו. ותעקבו גם ביוטיוב. תשתפו לי כמה שיותר אנשים את הערוץ, כדי שיהיה לי יותר עוקבים, ואני אחלק לכם שם דברים יותר טובים. וזהו, ביי, אוהב אתכם.